פחות מזון שעלול לסכן את בריאות הציבור מגיע לציבור. תודה רבה. יואב, אנחנו איתך גם עם העניין הזה, עם התקדמות שעשו חוקרים מאוניברסיטת תל אביב, הצליחו לחשוף את מנגנון ההתפשטות של המלנומה, סרטן העור, לאיברים אחרים בגוף. הנה הכתבה של יואב. זה יום חשוב וחגיגי לאוניברסיטת תל אביב. קבוצה של חוקרים מבית הספר לרפואה של האוניברסיטה הצליחה לגלות איך פועלים גידולים סרטניים מסוג מלנומה, סרטן העור הקטלני ביותר. את המחקר מובילה מדענית צעירה ונמרצת ששמה דוקטור קרמית לוי, רק בת 40, שנמצאת עכשיו בכלל בחופשה באירופה, עושה טרקים בהרי האלפים. אנחנו גילינו שהסרטן, לפני שהוא מתפרץ ולפני שהוא הופך להיות אגרסיבי, משנה את הסביבה שלו. למעשה, הודגם מנגנון לא מוכר למדע, שבעזרתו תאי מלנומה פולשים לסביבה שלהם. המחקר שהתפרסם אתמול בכתב העת המדעי הרפואי היוקרתי Nature גילה שלפני שהגידולים על האור שולחים גרורות לתוך הגוף שלנו, הם שולחים מטען גנטי מיוחד עטוף בבועות זהירות, שלמעשה מכין את הגוף לקליטה מוצלחת של גרורות סרטניות. אנחנו זיהינו את המנגנון הזה, זיהינו איך זה קורה, השתמשנו בתרופות שיכולות לבלום את זה, והתרופות האלו יכולות להיות בסיס לטיפול כדי לחסום אגרסיביות של סרטן. הגידולים של סרטן המלנומה אינם מסוכנים בפני עצמם. הגרורות שהם שולחים פנימה לתוך הגוף שלנו הן שהופכות את המחלה הזאת לקטלנית כל כך. הגרורות האלה הורסות איברים פנימיים כמו מוח, כבד או ריאות וגורמות למוות בסופו של דבר. אם תיבלם תנועת הגרורות לתוך הגוף, תיבלם המחלה. עשיתי בדיקות, גילו לי איזה ממצא קטן ובאתי לדוקטור לקבל את חוות דעתו. אני חושב שזה פריצת דרך אדירה, אדירה, כי זה באמת מחלה מאוד מאוד קטלנית. נפתח פה צוהר לעולם חדש מדעי, והפרקטיקה של העניין היא שככל הנראה בהמשך אפשר יהיה לפתח תרופות לאנשים, לחולים עצמם, שימנעו התפתחות ופלישה של סרטן. על פי הסטטיסטיקה העולמית, כל 52 דקות מת אדם ממלנומה. המחקר של אוניברסיטת תל אביב, שנעשה בשיתוף פעולה עם רופאים מוולפסון, תל השומר וגם מגרמניה, יכול לסייע לפיתוח תרופות חדשות ופורצות דרך. אבל זה יכול להימשך גם 10 שנים, אפילו יותר.